בשבועות האחרונים עובדי חברת החשמל עובדים בשטח ביום ובלילה תחת אש כדי לתקן את נזקי הלחימה הנגרמים לרשת החשמל. צוותי חברת החשמל היו הראשונים שהגיעו לשטח. נכנסו כשעוד יורים. יחד פה איתנו עובדים תחת אש בזמן שאחרים פחדו להיכנס תחת אש. כשאין חשמל יש חושך בממ"דים, אין מים לשתות. מדובר באלפי תושבים שהיו בחושך ללא חשמל. שבור שמאלה! צוותי חברת החשמל הגיעו לשטח בסכנת חיים, מתוך ההבנה שחשמל שווה חיים. והציגו יכולות מבצעיות ומקצועיות מהמעלה הראשונה. זה לא מובן מאליו שעובדי חברת חשמל עזבו את הבית והמשפחה בזמן מלחמה, ויצאו אל הלא נודע כדי להחזיר לנו את האור. ובמובן הזה האור הוא לא רק היה האור של החשמל, הוא היה האור של החיים שלנו, אינפוזיה של חיים בתוך מצב מאוד מאוד קשה. נמשיך לספק חשמל לכל בית בישראל, בכל עת, מצפון ועד דרום.